שלום וברכה לכולם. כשאנחנו עוסקים בטעמי המצוות, מנסים לברר את ההיגיון, את הסיבות, את התכלית של קיום המצוות בעולם, אנחנו בעצם מוצאים שלל רחב מאוד ומגוון של טעמים, של סיבות, של היגיון, שבעצם מסביר לנו למה כן לקיים מצוות. למה הבורא נתן לנו כיהודים חיים שבעצם מלווים על כל צעד ושעל בקיום של מצוות בפועל. אבל יחד עם זאת, אנחנו לא שוכחים שאחרי הכל המצוות הם בעצם פרי יצירתו של הבורא. וכשם שהבורא נשגב וגדול לאין שיעור מהאדם עצמו ומשכלו ומהבנתו, כך גם חוכמתו ורצונו, המצוות עצמם, שהם חוכמתו ורצונו של הבורא, הם רחוקים מההשגה ומההבנה שלנו כבני אדם. כל מה שאנחנו משתדלים לעשות זה לקרב את זה לשכל שלנו, לנסות ולהסביר לעצמנו, כדי לתת איזשהו מענה לרגש, ללב, לנפש הקמאה לדעת, מה בכל זאת הטעמים של המצוות. אבל כל מה שנאמר וכל מה שנדבר לא מחייב. לא מחייב באמת את התוקף של המצוות. אנחנו אמונים על העיקרון של נעשה ונשמע. אנחנו מקיימים, אחרי זה גם מנסים לברר למה ומדוע וכיצד. אבל קודם כל מקיימים. וגם אם אנחנו לא נתחבר לאחד מהטעמים, לאחד מההסברים, ולא מתיישב לנו בלב, החיוב שלנו לקיום המצוות לא משתנה כהוא זה. היום אנחנו ננסה להסביר את טעמי המצוות מכיוון חדש. דיברנו על זה בכמה אופנים בסדרה שלנו, והיום אנחנו נפנה לכיוון נוסף, להבין את השורש, את הסיבה ואת הטעם של קיום המצוות בפועל בעולם הזה. תרשו לי לספר לכם על מפגש, מספר מפגשים שהיו לי במסגרת הרצאות וקורסים שמסרתי, באיזשהו מקום מסוים, מפעל הייטק מסוים, שהייתי נותן שם את ההרצאות, ובין קורס לקורס, בין סדרה לסדרה, היינו יורדים אני והצוות שהיו משתתפים בקורס אצלי, היינו יורדים לארוחה, לארוחת צהריים או ארוחת ערב, תלוי באיזה שעות זה היה. וככה במשך כמה שבועות, במסגרת הפעילות שלי, הייתי מלמד, הייתי מרצה, ויחד עם זאת, בהפסקות הולכים לארוחת צהריים. חדר אוכל משכמו ומעלה, אוכל משובח, כשרות מהודרת, הכל טוב ויפה. אנחנו יושבים ואוכלים. ואז חוזר על עצמו הטקס הבא. החבר'ה שאינם דתיים באים, ניגשים, לוקחים את המזון, את האוכל שלהם, מתיישבים בשולחן עגול, ואיך אומרים? הודרוב. אוכלים. אין יותר מדי שלבים, אין טקס. אבל כבודו, אתם יודעים איך זה אצל הדוסים, כל ארוחה זה טקס. אני לוקח את האוכל, אני מניח, ואני הולך ליטול ידיים. כי אם אני רוצה לאכול לחם, אני חייב ליטול את ידיי. והנה, החבר'ה צופים בי מן הצד, והם כבר מרגילים לריטואל הזה. שהרב לא מתחיל מיד את הארוחה, אלא הוא קודם כל הולך ליטול ידיים. על המזל שלי, באותו מקום, כנראה לא היו שם הרבה כאלה שנוטלים ידיים, אף אחד לא חשב להתקין כיור לנטילה בחדר האוכל עצמו. אז הכיור הקרוב ביותר, המקום הקרוב ביותר שבו היה ניתן ליטול ידיים, היה מרחק של 150-200 מטרים. הייתי הולך, נוטל ידיים וחוזר, זה טוב בשביל הגזרה, ואז מתיישב. עד שהייתי כבר מגיע, הם כבר היו כמעט בסוף הארוחה. ואני רק הייתי מתחיל. ואז בסוף הארוחה, עוד יותר מעניין. אנשים היו מסיימים את הארוחה, היי היי ביי ביי, קמים, יוצאים לחצר, לעשן או משהו כזה. אבל מסיימים, הולכים. אצלנו הדתיים, טקס. אני עכשיו צריך ברכת מזון. אבל ספרדי צדיק, לא סתם ישר מברך. מים אחרונים חובה. ועוד פעם הצעדה, 200 מטר אל הכיור, הלוך חזור. ועד שאני הייתי מסיים, הם כבר היו בתחילת המשמרת. והנה, הייתי מרגיש במבטים שלהם, קודם כל, את המבט המשתאה, המוזר, מסתכלים עליי, רואים שאני בעצם
כל ארוחה אצלי זה סוג של טקס ותהליך עם שלבים. אבל מעבר לזה, הרגשתי במבטים שלהם תחושה של מין חמלה. באמת רחמים. באמת, משתתפים בצערך. צער בעלי חיים ממש. קשה להיות דתי, אה? לא פשוט בכלל. חיים לא פשוטים, לא זורמים ככה. אכול ושתו, קום, לך, תבוא. כל דבר חייב להיות מאורגן על ידי הלכות, על ידי נהלים מאוד מאוד ברורים. מה מברכים על זה ומה מברכים על ההוא, ומה קודם למה, מה מותר לאכול, מה אסור, לפני שישבת לאכול, אחרי שישבת לאכול. ברכת מזון זה גם סיפור. אם אתה מכוון בברכה עצמה, זה גם לוקח כמה דקות. ואז יום אחד, אני מרגיש שאחד העובדים מסתכל עליי, והוא רוצה לומר משהו, אבל קשה, לא נעים, מכבדים אותי. אמרתי לו, תשמע, אני קורא מחשבות. אני נותן לך אישור, תגיד מה שאתה רוצה. עכשיו, שפוך על השולחן. ואז הוא אומר לי, תראה, אני אגיד לך את האמת, אנחנו מתלחששים כאן כל פעם מחדש, שאתה קם למים הראשונים והאחרונים והאמצעים שלך. ובאיזשהו מקום, תשלח לי שאני אומר את זה, אתה יודע, אתה חמוד, הרב, אבל לא מאס על להיות דתי. שמע, קשה. החיים שלכם נורא מסובכים, הכל מלאים תקסים ונעלים. עזוב אותך, זרום, תאכל, נו. תאכל, תקום, תלך. אתה הולך 200 מטרים הלוך, חזור. כל פעם עושה לנו צעדות, צריך לשטוף ידיים, נגב ידיים, לברך, ברכת המזון. תראה אותנו, חיים זורמים. ואז אחד החברים שיושב לידו מסתכל ואומר, תגיד, מה, כל יום אתה חייב לקיים מצוות? כל יום חייבים להתפלל, כל יום חייבים, כל פעם שאוכלים חייבים ברכת מזון, חייבים נטילת ידיים. אין יום חופש. אין שחרור ליום אחד, אין איזה גימל לימץ, כמו בצבא, אתה יודע, גם בצבא יש חופשה שרגילה. אין איזה וקיישן מאלוקים, הוא לא משחרר אתכם לכמה דקות, איזה יום, יומיים, מה, לא מבין. תמיד. והתחיל פולמוס שלם, שכולם, כן, איזה, וואו. מעניין מאוד שדווקא אלה ששומרים מצוות, ברובם, על פי רוב, לא מרגישים כזה עול מכביד ונורא. ודווקא אלה שעומדים מבחוץ ובכלל לא מקיימים מצוות, זה נראה להם משימה בלתי אפשרית. זה נראה להם דבר כל כך מרתיע, כל כך מפחיד. מעניין מאוד שמי שחי את זה ונמצא בתוך זה, יכול להיות שזה גם עניין של הרגל, אבל אתה יודע, כשאתה מאמין בדבר מסוים, כשאתה מסכים איתו, כשאתה מזדהה איתו, אז איך אומרים, קטן עליך, חייל בסיירת. אין לו בעיה לסחוב, אין לו בעיה לצאת למבצעים, הוא משתוקק לצאת למבצעים. אם ישאירו אותו בבסיס, הוא ייעלב. הוא מאמין במה שהוא רוצה, הוא חדור במוטיבציה. כשאתה מאמין בדבר מסוים, אתה אוהב אותו, אז קטן עליך, הכל קל, כל מסע הוא קל. וכשאתה לא מאמין בדבר מסוים, אתה מביט מהצד, אתה אומר איך אפשר. זה באמת משימה בלתי אפשרית. החיים הדתיים לעומד מן הצד נראים כבלתי אפשריים, כמכבידים מדי. כל פעולה, כל תזוזה באף ובאוזן, יש לך מצווה. כל קריצה בעין מלווה בהלכה. ותכף אנחנו נראה שזה באמת, לכאורה זה ממש ככה. כל פעולה שאדם עושה מנעילת נעליים ועד נטילת ידיים ואפילו צורת לבוש ומקלחת ושירותים ואכילה וחיי יום יום, הכל מרופד ועטוף בהלכות ובמצוות. זה, למי שעומד מבחוץ זה נראה דבר בלתי אפשרי, זה נראה דבר קשה מאוד. אני משעובד 24 שעות לרצונו של הבורא. אני לא נותן לחיים לזרום בקצב שאני רוצה ואיך שאני רוצה, אלא אני מנהל כל תנועה, כל מחשבה, כל דיבור על פי הלכות. איך אפשר לעמוד בזה? וכאן אני רוצה לעמוד על נקודה שאני חושב שהיא נקודה מרכזית, כי יש כאן איזושהי טעות בהבנה, בתפיסה של היהדות, בתפיסה של מצוות. אנשים חושבים שקיום מצוות זה סוג של עונש, סוג של אולי נקרא לזה מס, שצריך לשלם לבורא. ומאחר שאני מפחד להסתבך איתו ואני לא, אין לי אומץ להעלים מס, אז אני מעדיף לשלם את המס, לסבול בשקט, ולחכות שהוא יעזב אותי בשקט. משל למה הדבר דומה? אדם שמנהל עסק.
אז כל סוף שנה הוא יודע שמגיע יום הדין, צריך להגיש את הדוחות למס הכנסה. עכשיו, מה עושה אזרח שומר חוק? לא מדבר על מוח קרימינלי ועל אנשים שתמיד אוהבים ללכת על הקצה ולקחת סיכונים. אבל אזרח נורמטיבי שמנהל עסק, אתם יודעים, היום הכל רשום בקופה, היום באמת קשה מאוד להעלים מס, גם מי שרוצה. הפיקוח והמנגנון הממוחשב פשוט לא משאיר לך הרבה מקום. אז מה עושים? בצער רב ובארגון קודר, אתה ניגש לרואה החשבון, אתה נותן לו את כל הקבלות, את כל הדוחות, את כל הזה, והוא עורך לך איזה מין כמה תפסים כאלה, ואומר לך קדימה חביבי למס הכנסה. נניח שגלגלת מחזור של 100,000 שקל בשנה. עכשיו שאתה צועד למשרדי מס הכנסה עם פרצוף תשעה באב, אתה יודע טוב מאוד שאתה הולך להיפרד לפחות מ-30% מההכנסות. זאת אומרת, מה-100,000 ישאירו במקרה הטוב 70,000. זה במקרה הטוב. לפעמים זה מגיע עד 50% גם של מס הכנסה. אני מעולם לא ראיתי אנשים שבאים לשלם מיסים בשמחה ובריקודים. אף פעם לא תראה אדם שבא בדילוגים ובצהלה למס הכנסה מתוך ידיעה שהוא הולך להיפרד מ-30% מההכנסות שלו. אבל אנשים עומדים שם בתור ומחכים ורבים עם הפקידים ובדיכאון ובסוף שמים את הצ'ק ומשלמים את המס, כי מה לעשות? אנחנו חיים במדינה מסודרת. ואם אף אחד לא ישלם מיסים, אז לא תהיה מדינה. אבל אם אתם שואלים את האדם עצמו, את בעל העסק עצמו, האם אתה שמח? האם טוב לך עם זה? האם אתה מרוצה מזה שאתה משלם מס? הוא יסביר לכם, תראו, אני יודע שחשוב לשלם מיסים, ואני יודע שמדינה מתוקנת חייבת להתנהל בצורה כזאת, ואם כולנו נעלים מס לא תהיה מדינה, ובסוף גם אני אסבול. אבל בתכלס, מס זה סוג של עונש. זו גזרה של המלכות, של המדינה. אני לא אוהב לשלם מיסים, אני גם לא רוצה לשלם מיסים. הוא יקרוץ לך ויגיד לך, בתכלס, אם הייתי יכול, הייתי גם, אתה יודע, מסתיר פה, מעלים שם. רק אין לי מספיק את היכולת, אין לי את הטכניקה, אין לי גם את האומץ לעשות את זה. אז איך אומרים? שילכו לעזאזל וישיקחו את הכסף שלהם. אבל אני משלם את המס לא מתוך רצון. אני לא עושה את זה בשמחה ובססון. אני רואה את המס כסוג של עונש, שהייתי שמח מאוד להיפטר ממנו. רק כדי לא להסתבך עם המחוקק, עדיף לי לשלם את ה-30% ולא לשלם אחרי זה כמה שנים בכלא. זאת אומרת, אני מעדיף, איך אומרים? לתת את השוחד, לשלם את הכנס לשולט, למלך, כדי לא להסתבך איתו יותר מדי. הרבה אנשים, בהקבלה, רואים את היהדות בדיוק באותה צורה. כאילו אנחנו היהודים, הקדוש ברוך הוא התלבש עלינו במעמד הר סיני, דפס דווקא אותנו. מכל האומות, אמר זהו, אכלתם אותה, אתם שלי, אין שחרור, זהו, למה? כי אני אלוקים. אני פה השליט, אני פה המחליט, אני החלטתי להתלבש דווקא עליכם. ועכשיו, מהיום והלאה, אתם תשלמו. אתם הנתינים שלי, אתם בני החסות שלי, ואתם תשלמו. מה לעשות, חביבי? אני אלוקים, נתתי לכם חיים, נתתי לכם את האוויר נשימה, נותן לכם את האוכל פרנסה, אתם תשלמו, אין חינם. וכמה תשלמו? להבדיל, כמו מס הכנסה, הקדוש ברוך הוא, נתן לנו תרייג מצוות. זאת אומרת, תרייג מצוות זה כמו תרייג מיסים. תרייג מצוות זה תרייג עונשים. כל מצווה זה סוג של מס בזמן הנכון, בעיתוי הנכון, באופן הנכון. היהודי עצמו, אין לו ברירה. אתה בחרתנו מכל העמים. הקדוש ברוך הוא הפיל עלינו תרייג מיסים. אני חייב לשלם. כי אם אני לא אשלם, אז יש סנקציות. יש עולם הבא, יש גיהנום, יש כפה קלע, גלגולי נשמות, מה, אני רוצה לחזור בתור צפרדיה? עזוב, נו, אני רואה איזה אסונות יש בעולם, אני רואה את כוחו של השליט, אני רואה את היכולת שלו, אני מבין את כמה אני תלוי בו. אז אני אשלם, מה לעשות? אני אשלם. אני מעדיף לקיים את המצוות, לסבול בשקט, כדי לא לסבול יותר, במקום אחר. אבל בהרגשה הפנימית, אני מרגיש שהמצוות זה סוג של עונש. אני מרגיש שאין לי ברירה, ואילו רק הייתי יכול להיפטר, יש. אני מתערב איתכם שיש כמה דתיים כאלה. שאם אלוקים היה עושה איתם הסכם, אומר להם, שמע, קבל פס שחרור. מבטיח, אני לא מאשניש אותך, אין גיהנום, אין גלגולים בצפרדיה, אין כף הקלע. אתה לא חייב לשמור מצוות. הם היו קופצים, יש. ברור שפטרנו.
למה? כי אנשים חושבים שהמצוות זה איזה מין תשלום מס לאלוקים. כדי לרצות אותו, כדי לא להסתבך איתו יותר מדי, לא עצבן אותו, אני חייב לשלם את המס, ואז אני עושה איתו מעין הסכם כזה, אני אשלם את המס שאני חייב, אתה תעזוב אותי בשקט. אל תתעלל בי יותר מדי. ככה אנחנו בעצם אומרים למס הכנסה, קחו את הזה, רק תעזבו אותי, אל תבואו לביקורי פתע. ויש אנשים שככה רואים את היהדות. כאילו אנחנו צריכים לרצות את האלוקים ולשלם לו. האם אני מרוויח מזה משהו? האם זה עושה לי משהו? האם מבחינתי זה רצוי? לא, לא. היה עדיף שלא היה בא לעולם, אבל מאחר שזו המציאות, נו, אנחנו, אני והמזל שלי, נולדתי יהודי, אז עכשיו צריך שלם. מה לעשות? תרייג מצוות. ברור שתפיסת עולם כזאת, אדם שחושב כך, אדם שמרגיש כך, ודאי שכל קיום המצוות שלו ייראה בהתאם. הרי כמו שאדם לא נהנה לשלם מיסים, ולא עושה את זה בשמחה ובססון, אז גם אדם שמקיים מצוות מתוך תחושה שזה סוג של עונש ומס לאלוקים, אז הוא יעשה את זה, אולי יעשה את זה כי הוא פשוט צייטן מטבעו, הוא פחדן מטבעו, פחד מגיהנום, או מהצפרדע. אבל גם כשהוא יקיים את זה, הוא יעשה את זה עם פרצוף בהתאם. עם הרגשה של, הייתי שמח להיפטר מזה. כמה שפחות יותר טוב. שהוא לא יבוא באמצע ולאיזה ביקורת. שיעזוב אותי בשקט, בצד. למעשה, אדם ששומר מצוות מתוך הרגשה, מתוך תפיסה כזאת, שתכף אנחנו נראה שהיא ודאי משובשת ולא נכונה. איפה שאפשר לחפף, איפה אפשר להעלים מיסים, הוא ינצל את הפרצה ואת ההזדמנות. הוא רואה את היהדות כסוג של עונש, בלתי נסבל. צערי הרב, על הבכתי נולדתי יהודי. ועוד בבית דתי, אז בכלל, אחרי שאני יודע מה זה גיהנום, ואחרי שהרבנים יפחיד אותי, אז אין ברירה, אז אתה יודע מה, תוכנית מינימום, ננסה להתחמק מהשליט הנורא. כל קיום המצוות שלו, כל הדתיות שלו תיראה בהתאם, גם גודל הכיפה בדרך כלל ייראה בהתאם. ודווקא האנשים האלה שאתם רואים שהם חפיפניקים, שמזלזלים במצוות, שמתפשרים מאוד, זה נובע מתוך התפיסה הזאת. מתוך הראייה המשובשת הזאת שהתורה זה עול מכביד ובלתי נסבל, סוג של תשלום לאלוקים. והרי מי אוהב לשלם למישהו אחר? מי אוהב לשלם משלו ולתרום כשהוא לא מרגיש שהוא מקבל משהו? אם היהדות היא כזאת או ככה מצטיירת, מה הפלא שהחבר'ה שיושבים איתי בארוחת צהריים כל כך מפחדים מלחזור בתשובה? מה הפלא שאנשים נרתעים מחזרה בתשובה? שאנשים שאתה רק אומר להם את המילה יהדות מקבלים בחילה. אתה רק אומר להם תורה ומצוות, יש להם אלרגיה. כי בבסיס המחשבה והתפיסה שלהם, היהדות זה אוסף של מיסים, תשלום וכנסות, וכפל כנסות לאלוקים. אני עובד למענו, אני משרת אותו, לא ברצוני. אני משובד לו כמו איזה עבד, כפוי וכפות. לא רוצה, לא רוצה. אנחנו רוצים חיי חופש, חיי דרור, לא אוהב לשלם מיסים. לא רוצה לשלם מיסים. למה שאני אתנדב לשלם מיסים? גם אם זה לאלוקים. אדם כזה לעולם לא יחזור בתשובה. אדם לא יוותר על החירות שלו בהתנדבות, מטעם עצמו. אלא אם כן יכפו עליו. אז אתם רואים שאנשים לפעמים חוזרים בתשובה כשנופל עליהם איזה מכה. שמקבלים איזה אסון. אז פשוט מרגישים שאין ברירה, כי לא טוב לי לשמור מצוות, אבל אם אני לא, אז אני אסתבך עם השליט הגדול, ואז יהיה לי עוד יותר לא טוב. אז עדיף לי, איך אומרים, לשלם את המיסים לאלוקים, להשקיט את המצב, איך אומרים, יותר גרוע, שלא יהיה יותר גרוע. אבל למעשה, התפיסה הזאת היא תפיסה משובשת לחלוטין. אתם לא חושבים שאנחנו כאלה מסכנים, נכון? אתם לא רואים אותנו כאלה סובלים, אנחנו לא הולכים פרצוף תשעה באב כל היום. אני מכיר דווקא גם כמה חובשי כיפות שהם אנשים עם מלאי שמחת חיים, עם מלאי חיות, והכל בסדר ברוך השם. למעשה אנחנו צריכים להבין שכשאנחנו אומרים אתה בחרתנו מכל העמים ואהבת אותנו ורוממתנו מכל הלשונות וקרבתנו לעבודתך, אנחנו בעצם אומרים שהקדוש ברוך הוא זה לא מס הכנסה, זה לא איזה שליט שלוקח לקופה הפרטית שלו. אדם צריך לדעת שכשאנחנו מקיימים מצוות, אנחנו לא עושים טובה לאלוקים. למעשה יותר מזה אני אגיד משהו נועז. אלוקים לא לוקח כלום, גם לא צריך את המצוות שלנו בכלל. הוא לא זקוק לנו,
אנחנו לא מוסיפים לו שום דבר על ידי המצוות. אין לו איזה קופה פרטית שבה הוא עוגר רווחים ודיבידנדים מהמצוות שלנו. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, הטוב והמטיב, בנה לי קופה פרטית. וכל מה שאני עושה וכל מה שאני מקיים זה לקופה שלי. זה הכל בעבור עצמי, זה למעני. כל מה שאני מתפלל זה לא בשביל אלוקים, הוא לא זקוק לתפילות שלי. גם כשאני משבח אותו ומעלל אותו וקורא תהילים, זה לא, הוא לא מקבל מזה סיפוק ותחושה של וואו, הנה תשומת לב. זה מושגים ששייכים לבני אדם. זה מתאים לבני אדם עם החולשות שלהם, עם הקטנוניות שלהם. כשאנחנו מדברים על הקדוש ברוך הוא, על אלוקים הכל יכול, האין סופי, בורא כל העולמות, הקדוש ברוך הוא צריך את התהילים שלי, הקדוש ברוך הוא זקוק לתשומת הלב שלי, ליחס שלי, וכי אכפת לקדוש ברוך הוא באמת, אם אני חי ככה או אחרת, זה משנה אצלו, זה משנה את המצב רוח שלו, את ההרגשה שלו, אתם באמת חושבים שאתם מעפים על עצמכם. למעשה היהדות אומרת שכל מה שאדם עושה, הוא עושה בגלל שאלוקים ציווה. ברור, ברור שנקודת המוצא היא שאלוקים ציווה ואני מקיים. כעבד בפני רבו. אבל למעשה כל מה שאני מקיים זה למען עצמי. בסופו של דבר הכל מתנקז לקופה הפרטית שלי, גם בעולם הזה ועיקר בעולם הבא. אני לא משלם מיסים או כנסות לאלוקים, הוא לא צריך את זה. אני בעצם משקיע ועובד למען עצמי. הפועל במפעל מקבל משכורת על כל שעת עבודה. הבוס לא לוקח לעצמו את המשכורת. אותו דבר, אם אדם יבין שקיום המצוות זה לא כנס, זה לא עונש, זה לא מיסים שמשלמים לאלוקים, אלא זה בשביל האדם עצמו, זה למען עצמו. וכל מה שאני מקיים ועושה בעולם הזה זה רווח נטו בשבילי. וככל שהעבוד קשה יותר, ישתלם לי יותר. וככל שגם איכות העבודה שלי תהיה גבוהה יותר, אז גם השכר בסופו של דבר יהיה משתלם. אנחנו למדנו בפרקים הקודמים שהקדוש ברוך הוא טוב ומדרך הטוב להטיב. וכשעלה ברצונו של הקדוש ברוך הוא להטיב, אז הוא ברא את הבריות, את בני האדם. ועל מנת שבני האדם יוכלו לקבל את הטוב האמיתי, שזה את האלוקים בעצמו, את הדבקות, את החיבור איתו, הם צריכים ליצור את הטוב הזה בכוחות עצמם. הם צריכים להיות ראויים לו. כי הם צריכים להיות דומים לבורא. כשם שהקדוש ברוך הוא רק נותן ומעניק ולא נוטל ומקבל, כשהרי הוא לא זקוק לשום דבר, הוא כל יכול ואין סופי, כך אם הקדוש, אם האדם רוצה להיות מחובר ודומה לבורא, הוא צריך להיות כמו הוא, נותן ומשפיע, ולא אחד שמקבל. אם אלוקים היה נותן לנו את העולם הבא, או כל שכר אחר בחינם, אז אנחנו לא היינו דומים לאלוקים. המהות שלנו הפנימית הייתה עומדת בסתירה, בניגוד למהות האלוקית. איך אני יכול להיות דומה לו כשהתכונה המרכזית שלי זה שאני רק נוטל ומקבל, מקבל עולם הבא בחינם? אני אהיה דומה לו, אני אוכל לקבל את האלוקים, להיות איתו, כשאני אהיה באמת באמת כמוהו, זהה לו. אם אני אפתח את התכונות כמו שאצלו, את התכונות שלו, את מידת הנתינה וההשקעה וההשפעה ממני לחוצה. לכן האלוקים הוריד אותנו לעולם ונתן לנו את המצוות כדי שאנחנו נעשה, כדי שאנחנו נבנה ונתרח ונתאמץ ונעמול וניצור את העולם הבא שלנו בכוחות עצמנו. יוצא למעשה שכל העשיית המצוות, כל הקיום המצוות, עם כל הקושי ועם כל העמל, הוא בעצם משתלם לאדם עצמו, משום שהוא בעצם יוצר לאדם את התמורה ואת השכר שהוא אמור לקבל בעולם הבא. יש איזה מין קופה פרטית כזאת, שהיא רק הקופה שלי, אף אחד לא יכול לגעת בה. וכל מצווה וכל מעשה טוב שאני עושה, מתנקז לאותה קופה. הכל הכל שמור לי לעתיד לבוא. יש סיפור בגמרא על מונבז המלך. היה מלך יהודי, תקופת בית שני, קראו לו מונבז. שחזן מספרים שהוא היה פתח את כל האוצרות של אבותיו ושל אבות אבותיו. והיה מחלק ועושה צדקה עם העם, מחלק לעניים, לנזקקים. כמעט ולא השאיר לעצמו כלום, מלך שכמעט ולא נשאר לו כלום. באו חכמים, היועצים, ואמרו לו, אבותיך היו אוגרים ושומרים לעצמם, ואתה הולך ומפזר ומבזבז הכל. אמר להם מונבז המלך, כמה הוא היה חכם.
אבותיי השקיעו בעולם חולף שלא נשאר ממנו כלום בסופו של דבר. אבותיי השקיעו בדברים שהיום פה מחר שם. ואיפה הם היום אבותיי? בעולם אחר. הם לקחו איתם משהו מהאוצרות? וכי האוצרות האלה מלווים אותם, האוצרים האלה עוזרים להם בכלל. הם יכולים להשתמש בהם. כל הכסף והזהב, את כל המכוניות והבתים שבנית, השארת פה בעולם הבא. מה, קיבלת קבר? מטר וחצי על מטר וחצי. אמר להם, אבותיי השקיעו בעולם עריי, בעולם חולף, ולא לקחו איתם כלום. אני משקיע בעולם קיים, בעולם הנצח, בעולם הרוחני. אני משקיע בעולם ששם הכל שמור לי. נטו, 100%. עם ריביות, ועם דיווידנטים, ועם בונוסים. אני משקיע בעולם שלנצח נצחים אני ייהנה מהשכר, מפרי עמלי. אז עדיף לי להשקיע בעולם של נצח מאשר להשקיע בעולם עריי כמו זה. כשאדם מקיים מצוות הוא משקיע בעולם הנצח. גם בעולם הזה, אבל בעיקר בעולם הנצח, בעולם הרוחני. וכל מה שהוא עמל וכל מה שהוא עושה זה למען הנשמה שלו, למען הנצחיות שלו בעולם הבא. אלוקים לא יגנוב לך כלום, אל תדאג. הוא לא יבקש טיפ. הוא לא צריך מיסים, הוא לא צריך כנסות, הוא לא צריך שום דבר. הכל שלך ולמענך. ומתוך הטוב האלוקי הוא בעצם מצווה עליך. מהחסד שלו, מהטוב שלו, הוא מצווה עליך לשמור מצוות, היום לעשותם ולמחר לקבל שכרם. אתה תהנה מהמצוות שאתה משומר. אתה תרוויח את זה בגדול. מה תרוויח ואת תרוויח? ולמה צריך כל כך הרבה מצוות? ולמה צריך כל כך הרבה לעבוד? בעזרת השם בחלק השני. תודה רבה.